100 שנה לחיות ובסוף להיות מאכל לתולעים. היה אדם מאוד עני, אשתו הייתה בוכה יום יום, אמרה לו, אתה לא מוצלח, אתה לא מצליח להביא פרנסה לילדים, אנחנו רעבים, אין לנו מה לאכול. אמר לה, תשמעי, יש רק עצה אחת, את צודקת, אני לא מצליח הרבה לעשות, אבל סבא של סבא שלי השאיר פעם מגילת קלף שיש עליה מפה, והמפה הזאת מציינת אי של יהלומים שנמצא אי שם, צריך לעבור כמה מדינות, יש איזה יבשת, אחריה יש אי שנקרא אי היהלומים. זה עובר אצלנו במסורת הסיפור, אבל אף אחד לא קם ועשה משהו עם זה. אני בלית ברירה, לאור המצב, אם את מסכימה, מוכן לנסות ניסיון אחרון, לקחת את המפה הזאת ולצאת לדרך. נתנה לו את ברכת הדרך, הילדים ליוו אותו לפתח, כולם בוכים, מורידים דמעות, והאבא יוצא לדרך עם המפה הזאת, סוחר בדרך ספינות, עולה ממקום למקום, ולאחר חודשים רבים הוא לוקח סירה, כמובן בלי שאף אחד ידע את היעד לאן הוא הולך, והוא חותר לכיוון שהמפה אומרת לו. והנה יום אחד הוא מתעורר ככה בלילה והוא רואה אור עצום, והוא לא מבין מה יכול להיות האור הזה. זה לא אור של שמש, אבל הוא מסונבר מלהסתכל, וכשהוא מתאמץ הוא לא מאמין. במרחק מאות מטרים ממנו אי שלם נוצץ, נוצץ, נוצץ באור יקרות, יהלומים. כל האי יהלומים, שטיח של יהלומים. הוא מגיע במהירות, כמובן שהוא הצטייד עם סכין, עם עת חפירה, הוא רץ מהר לאי, על מה הוא דורך? יהלומים. אין חול, רק יהלומים. מיד הוא ממלא את הסכין ביהלומים, עוד סק ועוד סק ועוד סק, כולו מזיע, לא חושב על כלום, לא רואה שום דבר, רק ממלא. פתאום הוא שומע צחוק, הוא מסתובב, הוא נבהל, הוא רואה ילידים של האי, אנשים חצי גום ערוף, גוף ערום, עומדים מסביבו וצוחקים עליו. והוא שואל, למה אתם צוחקים עליי? אומרים לו, מה אתה עושה? מה ההתלהבות הזאת? אמר להם, זה יהלומים, יהלומים. אמרו לו, מה זה יהלומים? אומר, זה יהלומים. אמרו לו, סליחה, זה חול. זה החול של האי הזה. זה יש פה בכל מקום איפה שתלך. למה אתה ממהר? אתה רוצה לקחת חול? תיקח חול. הוא התחיל לפקפק כבר אם הוא נורמלי או לא. כל כך הרבה חודשים בדרך, אולי באמת משהו השתבש אצלו. אבל הוא ידע שהוא בא לפה בשביל מה? להביא דבר שיביא לו הרבה כסף ופרנסה למשפחה. אז הוא שאל אותם, רק רגע, זה לא חשוב? אין לזה ערך? אמרו לו, לא, זה הנה, אתה רואה, מצוי, כל אחד יכול לקחת. אמר להם, מה אצלכם יש לו ערך גדול מאוד באי? אמרו לו, חבל שלא שאלת מההתחלה. פה באי הזה לא תמצא תפוחי אדמה. בטטה אין באי הזה. אם תמצא בטטה, אתה תהיה פרזידנט הכי עשיר באי. פטטות? אני באתי לאי בשביל פטטות? אולי באתי בשביל פטטות, אולי, אני כבר לא זוכר, אני מטושטש.
אז הוא החליט לחפש פטטות. אמר להם, ואיפה יש פטטות? אמרו לו, אנחנו יודעים איפה אפשר, אבל אף אחד לא מעיז להגיע לשם, כי זה פחד גדול. מעבר להרי חושך, פה שאתה רואה, יש שם ג'ונגל, יש אבל חיות, ושם לפני מאות בשנים מישהו מצא בטטה. מה, הוא נסע את כל הדרך בחינם חודשים רבים? עד הסוף. עבר הרי חושך, חיות, לא חיות, אין ברירה, הוא הולך ממקום למקום, כולו מטושטש, ופתאום באחד הלילות הוא דורך על משהו והוא נופל, מתבונן ברצפה והוא רואה תפוח אדמה גדול. הוא לא מאמין, הוא מתחיל לרקוד משמחה, ומתחיל למלא את השקים בתפוחי האדמה, פטטות, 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 סוחב את כל השקים האלה, מחכה עד שיהיה חושך גמור, מעלה את זה לסירה, וחותר בחזרה מהר, בורח מהאי שלא יתפסו אותו. מגיע לאחר חודשים לבית, כמובן שהפטטות בינתיים, המצב שלהם לא נשאר טרי, והם היו מסריחות עם תולעים, משהו היום ונורא. הוא דופק באמצע הלילה לאשתו, אשתי, אשתי, תפתחי. פותחת לו את הדלת, רואה את בעלה, מחבקת אותו, איפה אתה? איפה? הוא אומר, אנחנו עשירים, פתחי, פתחי. פותחת הדלת, הוא מכניס וגורר את כל הסקים, נכנסים לבפנים, אשתו הולכת לתעלף מהריח. מה זה? אוף, אפצ'י, אפצ'י. כל הילדים, שחרחורת, לא יכול... מה זה? מה הבאת? הוא פותח, אומר לה, הבאתי פטטות, פטטות. אמרה בעלי השתגע, פטטות? כל המטבח מלא פטטות. הלכת חודשים להביא לי פטטות? מה, אתה נורמלי? אומר לה, מה, לא הייתי צריך להביא פטטות? היא אמרה לו, מה פתאום? אמרת, אי של יעלומים, הוא שמע יעלומים, מתעלף. היא מסכנה, אמרה, לא בעל, לא כסף, עכשיו פטטות, מסריחות, לך תוציא את זה, עכשיו תזרוק. לוקחת הילדים בלילה, איזה בושות, איזה בושות. לוקחת, שופכת את כל הפטטות בחוץ, מחזירת הסקים, טוב לפחות סקים שישאר מזה, מחזירת הסקים, שוטפת אותם באמבטיה, וכשהיא הופכת את הסקים ושוטפת אותם, פתאום נופלים כמה אבנים טובות יהלומים. והיא צועקת, איזה חכם, איזה חכם, איזה חכם, בעלי, איזה חכם! היא מעירה אותו. היא מעירה אותו, ואומרת לו, חכם שלי, מתוק שלי, איי, איי, ז'תם. הוא מתעורר, והוא שואל אותה מה קרה, קודם הייתי טיפש, עכשיו נהייתי חכם, אני כבר לא יודע מי חכם מי טיפש, אולי את, אולי אני. היא אומרת לו, אתה כזה חכם, איך עלה בדעתך להחביא את היהלומים בתוך בטטות שלא יתפסו אותך, איזה חכם אתה. הוא רק שמע את זה, התעלף עוד פעם. היה לו סקים מלאים יהלומים. הוא שפך אותם בגלל שכמה ילידים באי צחקו עליו. שפכת הכל, הלך לחפש פטטות. ככה אנחנו נראים. שלחו אותנו מן השמיים לרדת לעולם הזה. אמרו לנו לבוא לפה להביא יהלומים, להביא מצוות. כל מצווה זה יהלום, כל מצווה זה שכר לנצח. ואנחנו מגיעים לכאן וגודלים קצת, עד בר מצווה פחות או יותר אנחנו בסדר, ואחרי זה באים כמה ילידים ועושים לנו איזה שטויות. מה המצוות? מה יצא לך ממצוות? לך תעבוד, תרוויח, תהיה מלך, תיסע, תאכל, תשתה, תהנה. מה אתה מבזבז את החיים שלך מצוות, מצוות?
ואנחנו הולכים, עוזבים מצוות ומחפשים פטטות. הבלים, שטויות, רצים ממקום מקום. אחרי 120 שנה אנחנו נגיע למעלה. וישאלו כל אחד, תגיד לי, מה עשית למטה? שלחנו אותך, הבאת משהו? אז הוא יביא סכים. מה יש בסכים? כלום, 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 כלום. הבלים, הבל הבלים. אבל שינערו לו את הסכים, בתוך הסכים של ההבלים ימצאו כמה מצוות שהיו לו מפעם, לפני שהוא שפך את הכל ועזב את הדת ועזב את התורה ועזב את המצוות, לפני שהוא שפך את הכל, נשאר לו עוד כמה יהלומים, ואז יגידו, איזה חכם, בוא תראה כמה שכר תקבל עכשיו על כל יהלום כזה, על כל מצווה. כל מצווה ומצווה. אם ישלמו לאדם את כל העולם הזה בשכרו, לא שילמו לו מאומה על המצווה. כיוון שמצווה זה דבר נצחי רוחני, והעולם הזה זה גשמי וזמני. זאת אומרת, כל העולם כולו, כמה אתה יכול להיות בו? 100 שנה? 120 שנה? אחרי זה אתה הולך, אין לך ממנו כלום. מה נשאר? כלום. עשית מצווה, השכר שלה הוא לנצח. לנצח.